שלום לכל המאזינים והמאזינות, ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט זמן ילד מבית מכון חרוב. אני פרופסור כרמית כץ ואני שמחה להיות איתכם היום. מחקרים מלמדים אותנו שהתעללות בכל גיל, אבל בעיקר בגיל הילדות, פוגעת בהתפתחות. היא משפיעה על מבנה המוח, פוגעת בהתקשרות, בוויסות, בחקירה ובלמידה. כמו כן, היא פוגעת בהתפתחות של תקשורת ושפה. ילדים החיים בסביבה מתעללת ומזניחה, לעתים קרובות חווים חסך משמעותי באינטראקציות ובתיווך שפתי, והם סובלים מקשיי שפה ותקשורת בשכיחות גבוהה ביחס לבני גילם. מאחר והשפה היא כלי להשמעת קול, לחשיפת אירועים של פגיעה ולעיבוד וטיפול באירועים טראומטיים, לקויות שפה ותקשורת הן גורם שעלול לעכב זיהוי של התעללות בילדים, וכן לפגוע בתהליך השיקום שלהם. היום נצלול יחד לקשר הזה שבין התעללות בילדים ובין ליקויים בהתפתחותם השפתית-תקשורתית. אני שמחה לארח את תמר צ'רקה, קלינאית תקשורת במרפאת חרוב לילדים. תמר, תודה רבה שאת איתנו היום. בשמחה. מה שלומך? שמחה להיות פה. אז תמר, את בעצם קלינאית תקשורת במרפאת חרוב לילדים. בואי קודם כל תספרי לנו מה הייחודיות של מרפאת חרוב ומהן המטרות שלה. מרפאת חירוב לילדים היא מרפאה שמתמחה בטיפול בילדים נפגעי התעללות והזנחה. אנחנו משלבים בעבודה שלנו שתי נקודות מבט. את נקודת המבט ההתפתחותית ואת נקודת המבט של טראומה. שתי נקודות מבט שבפועל בשטח הרבה פעמים לא נפגשות. אנחנו יודעים שאנשים בתחום הטיפול ההתפתחותי, רופאות, מטפלות, לא תמיד מבינות ויודעות לעומק על טראומה ועל ההשפעות שלה על התפתחות. ומהצד השני אנחנו גם יודעים שאנשים, אנשי טיפול מהתחום הרגשי, מהתחום הפסיכו-סוציאלי, לא תמיד מבינים את ה... יודעים לזהות איחורים התפתחותיים וקשיים התפתחותיים שפתיים ואחרים אצל ילדים. אז המטרה שלנו במרפאה זה באמת לשלב את שתי נקודות המבט האלה ולייצר איזשהו מודל עבודה רב-מקצועי, וגם לייצר התמחות אה, בטיפול בילדים נפגעי תלות והזנחה בכל אחת מהדיסציפלינות. וואו, זה חיבור כל כך חשוב, שהוא נשמע טבעי, אבל בעצם הוא עוזר לנו להבין על מימד בכל... בתוך כל התחום הזה של פגיעה בילדים, שהוא מימד מאוד מאוד חסר. וזה מוביל אותי באמת לשאלה שאנחנו לוקחים לפעמים כמובן מאליו, אבל שפה היא, היא הבסיס ליכולת שלנו להבין את העולם. אז איך טראומה, כמו התעללות בילדות, משפיעה על יכולות של שפה ותקשורת של ילד? שפה זה מה שהופך אותנו ליצורים תבוניים. אנחנו חושבים באמצעות מילים על העולם ועל עצמנו. אנחנו מפתחים דיבור פנימי. ושפה, היכולת השפתית, ההתפתחות הראשונית של שפה היא התנאי ליכולות האלה. ושפה אצל תינוקות זה משהו שלא מתפתח מאליו. שפה זקוקה לתנאים משמעותיים כדי להתפתח בצורת קינה. אנחנו זקוקים, תינוק קטן ש, שמגיע לעולם זקוק לקשר, הוא זקוק להקשר מתאים וגם לחשיפה שפתית כדי לספ, לפתח שפה תקינה. אנחנו יודעים שתינוקות שמגיעים לעולם מרגע לידתם שומעים הרבה הרבה מילים. דמות המטפל שלהם, המטפלת, מדברת איתם, והם שומעים את אותם המילים שוב ושוב באותם הקשרים, ולאט לאט הם מתחילים לפתח משמעויות. בהמשך הם מצליחים גם להפיק, לומר את המשמעויות האלה, והם זקוקים להקשרים שחוזרים על עצמם שוב ושוב, והם צריכים לשמוע הרבה, הרבה חשיפה. אצל ילדים נפגעי התעללות והזנחה, קודם כל הקשר פגוע. אין התקשרות בטוחה שמביאה את התינוקות לפניות להקשיב למה שקורה סביבם. הרבה פעמים אין מספיק חשיפה שפתית. הרבה פעמים פשוט לא מדברים איתם, הם לא שומעים שפה. ובמקרים שכן מדברים איתם וכן יש חשיפה, היא לעיתים קרובות נעשית בהקשר שלילי, בהקשר של פגיעה. ולכן הם עשויים, אם הם כן מפתחים משמעויות סמנטיות, הן עלולות, עלולות להיות שגויות ולא נכונות ומתאימות לעולם. המחקרים מראים לנו שאצל ילדים נפגעי תוללות והזנחה יש יכולות שפתיות נמוכות ביחס לבני גילם. אוצר המילים שלהם דל יותר, המשפטים שלהם קצרים יותר, קשה להם, יש להם קושי ביכולת הנרטיבית שלהם, קשה להם לספר סיפור שלם, קוהרנטי ומובן למאזין, ואנחנו רואים גם קשיים בתחום של התקשורת והפרגמטיקה. הרבה פעמים קשה להם לנהל שיחה, הם לא יודעים להתאים את המשלב השפתי אל בין השיח שלהם. יהיה להם קשה להבין מצבים חברתיים ולהתנהל בצורה מותאמת בתוך מצבים חברתיים. כל הדברים האלה הם דברים שנפגעים אצל ילדים שחוו התעללות והזנחה. וואי, תמר, את משרטטת לנו פה מפה מאוד דרמטית, כי את בעצם באה ואומרת לנו, הקשר הזה, שהוא נהרס, במערכת היחסים המתעללת הוא-הוא המנגנון הליבתי לבניית השפה. ויחד עם זאת, אנחנו מבינים שהשפה הזאת שנפגעה בגלל הפגיעה בקשר, בגלל ההתעללות, היא בעצם הערוץ היחיד שלנו להגן על הילדים, לשמוע אותם, למנוע את הפגיעה, להתערב בזמן הפגיעה. ובאמת, כשילד או ילדה נמצאים בסטרס ובטראומה, ויכול להיות להם קושי להשתמש בתפקודים קוגנטיביים ושפתיים, כמו שהסברת לנו, בצורה מאוד בהירה, איך זה בא לידי ביטוי? איך נראה את זה במפגש איתם? אנחנו יודעים שבמצבים של טראומה, המוח עובר לתפקוד חירום, לתפקוד הישרדותי. ולכן יש סוג של שאט דאון של כל האזורים הגבוהים שאחראים בין השאר לתפקודי שפה וקשב ותפקודים ניהוליים. בעצם כל האזורים האלה גם הם... מפותחים, הם לא זמינים לנו באותו רגע. אם ננסה רגע לדמיין את עצמנו שאנחנו אה, מבוגרים במצב של אה, טראומה או סטרס קיצוני, אנחנו יכולים אה, ל לחשוב על זה שבאותו רגע, כשאנחנו בתוך האירוע, אם מישהו מדבר אלינו ומסביר לנו ברצף של משפטים ארוכים ומורכבים, אנחנו לא באמת נבין אותו ואת הכוונה שלו. אה, אנחנו גם יכולים לדמיין את עצמנו ממש מתקשים. להשתמש במילים שלנו כדי לחשוב. אנחנו חושבים באמצעות מילים, פותרים בעיות, מנבאים מה, הולך, מה עומד לקרות, ובאותו רגע, בתוך האירוע, אנחנו לא מצליחים לעשות את התהליכים האלה. ואם אנחנו כן מצליחים לחשוב על איזשהו רעיון, אנחנו גם נראה את הקושי בארגון של מסר מילולי. כי גם אם יש לנו איזושהי מחשבה, עכשיו לארגן אותה במילים ובמשפטים, זה יהיה לנו יותר מדי מורכב. כל היכולות השפתיות האלה, בעצם בתוך הרגע של הטראומה, לא זמינות לנו. ואנחנו מבוגרים שאצלנו השפה והתקשורת כבר אה, התבססו וכבר קיימות. אם נחשוב על ילדים שאצלהם היכולות האלה עוד לא התבססו, והם חווים את המצב הזה של תפקוד הישרדותי מדי יום ביומו, אנחנו יכולים להבין איזה פגיעה משמעותית יש לזה על ההתפתחות של השפה שלהם. וואו, תמר, המופעים שאת מתארת הם מופעים התפתחותיים שלפעמים עשויים אולי להתאים לקשיי קשב וריכוז. איך נדע לעשות את ההבחנה המבדלת? איך נדע שהסיבה היא טראומה? זו באמת הבחנה מבדלת מאוד מאוד לא פשוטה. תמונה של טראומה יכולה, טראומה התפתחותית, יכולה לראות מאוד מאוד דומה לכל מיני לוקויות נורו-התפתחותיות שיכולים לראות אצל ילדים. זה יכול להיות מאוד דומה, כמו שאת אומרת, ל-ADHD, לוקויות קשר וריכוז, זה יכול להיות מאוד דומה לאוטיזם לפעמים. וההבחנה המבדלת הרבה פעמים מאוד מאוד לא פשוטה. אני יכולה לספר שאצלנו במרפאה נדיר לראות ילד שהגיע אלינו שלא קיבל באיזשהו שלב בחייו אבחנה של ADHD. מאוד מאוד קל לטעות באבחנה הזאת. וגם חשוב לזכור שילדים עם מוגבלויות הם בסיכון מוגבר לפגיעה. ולכן לא מן הנמנע בכלל שאנחנו נראה ילד שגם יש לו לקות נוירואה התפתחותית וגם תמונה של טראומה. זה, זה בוודאי משהו ש, שקיים לא מעט. כדי לעשות את ההבחנה המבדלת, הרבה פעמים צריך זמן. גם לא בטוח שנצליח בסופו של דבר, אבל הרבה פעמים צריך זמן. לפעמים האינדיקציה יכולה להיות טיפול תרופתי. אם למשל נותנים טיפול תרופתי לקשב וריכוז שלא עושה את האפקט ולא מספיק עוזר, יכול להיות שזאת לא הייתה הבעיה הראשונית. ודבר נוסף זה באמת השינוי של, ה... של ההפסקה של הפגיעה בעצם. אנחנו יכולים לראות לפעמים ילדים עם רקע של טראומה מאוד מורכב, עם איחור התפתחותי מאוד מאוד משמעותי בשפה ובתחומים אחרים, שכשנפסקת הפגיעה והם נמצאים במקום בטוח והם מקבלים את הצרכים הבסיסיים שלהם והם מקבלים טיפול, אנחנו יכולים לראות קפיצה מאוד משמעותית בהתפתחות. ואז אנחנו יכולים להבין שבאמת הלקות ההתפתחותית, נגרמה אה, מהטראומה. אבל חשוב אה, לזכור שבאמת ההבחנה היא, היא לא פשוטה, ואנחנו צריכים תמיד אה, בתהליכים אה, של אבחון משני הכיוונים, לזכור גם את האפשרות האחרת. וואו, תמר, את יודעת, הדברים האלה שלך מחדדים כמה המפגש בין ההתפתחותי לטראומה הוא דרמטי. כי בלעדיו אנחנו יכולות להמשיך לראות ילד רק על הרצף של ה-ADHD, או להתבונן בו רק כילד עם אוטיזם, או לחילופין לראות אותו רק כילד שעבר התעללות, ואת בעצם באה וממחישה לנו בדברים שלך כמה המפגש הזה בין שתי הפריזמות הוא דרמטי, לא רק בהגנה על ילדים, אלא גם במתן מענה מדויק ומותאם יותר לצרכים שלהם. בהחלט. ואת יודעת, אנשים שעברו טראומה, נכון, הרבה פעמים אנחנו שומעות את הביטוי, אי אפשר לתאר במילים. אבל בעצם התיאור המילולי של הטראומה הוא חלק חשוב, הוא חלק בלתי נפרד מתהליך הריפוי. תספרי לנו על, על ההיבט הזה. אז זה, זה, זה נכון, זאת אומרת, הרבה פעמים, כמו שאני ככה מבינה, חלק מהטיפול בטראומה הוא הבניה של הסיפור של הטראומה. ודיברנו קודם על זה שלילדים נפגעי התעללות והזנחה, הרבה פעמים יש קושי בשיח הנרטיבי. והיכולת לקחת uh, כמה אירועים נפרדים ולבנות uh, מהם איזשהו סיפור אחד שלם, uh, מחובר, לראות את קשרי הסיבה בין האירועים השונים. Uh, והיכולת הזאת שהיא, שהיא נפגעת, uh, אצל הילדים הרבה פעמים היא יכולה לפגוע בתהליך הזה של, ה, של השיקום, וצריך לתת גם עליה את הדעת. Uh, ובנוסף, אצל ילדים הרבה פעמים אנחנו רואים שהשפה שלהם היא מאוד מאוד קונקרטית. אצל ילדים שעברו אה, פגיעה. הרבה פעמים מאוד קשה להם אה, להבין שיח רגשי, כי הם לא רכשו ולא מבינים שמות של רגשות, שמות של מצבים מנטליים, הם לא מבינים מה זה מאוכזב ומתוסכל ומקווה ומאמין. אה, זה מושגים שלא חלק מהשיח שלהם. ולכן יכול להיות עבורם לפעמים קשה להבין את דברי המטפל, וגם קשה לפתח את היכולת לשיח רגשי בעצמם. הרבה פעמים זאת הסיבה שמפנים ילדים אליי לטיפול במרפאה. המטפלת הרגשית אומרת, אני רואה שמאוד מאוד קשה לו להבין ולנהל שיח רגשי. ואז אנחנו בעצם מנסים לבנות את הבסיס של אוצר מילים, של להבין משמעויות שיאפשרו בהמשך את השיח הרגשי הזה. וכל היכולת של ההפשטה הזאת, של ההפשטה המילולית הזאת חשובה. כמו שאמרנו קודם, בשביל לפתח יכולות של דיבור פנימי ושל חשיבה, לחשוב על עצמי, לחשוב על החיים שלי, לקבל אה, החלטות טובות לגבי החיים שלי ולתכנן את העתיד שלי, אה, שזה דברים שאנחנו יודעים שהם חשובים מאוד כחלק מצמיחה פוסט-טראומטית. וואי, תמר, אני חושבת עכשיו על נשות ואנשי הטיפול שהן מאזינות לך, ופתאום יכול להיות שנופלים להם הסימונים והן אומרות, רגע, כאילו, הנה, זה, זה בדיוק הדבר הזה שהחמקמק, שניסיתי להבין מה שקורה עם הילד או הילדה, ואז אולי אתן שואלות עכשיו, מה, מה, מתי הזמן המתאים לטיפול בשפה ותקשורת אפשר לעשות טיפול בשפה ותקשורת במקביל לטיפול רגשי? בהחלט, בהחלט. אנחנו, אני ואנחנו במרפאת חרוב, מאמינים שיש חשיבות רבה לטיפולים ההתפתחותיים, טיפול שפה ותקשורת וגם טיפולים אחרים כמו ריפוי בעיסוק, כחלק מה, מהטיפול הכולל בילדים שעברו פגיעה. ויש לזה שתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונית זה... קודם כל, חלון ההזדמנויות ההתפתחותי. אנחנו יודעים שבשנים הראשונות המוח של אה, תינוקות, של פעוטות, של ילדים מתפתח בקצב אה, עצום. יש צמיחה אה, ויכולת ללמידה ושינוי מאוד מאוד משמעותית של המוח. ואנחנו לא רוצים לפספס. אם אנחנו אה, נחכה ו... אה, נגיד, רגע, בואו נטפל קודם בטראומה ונחכה שהיא uh, תתרפה כביכול, אנחנו עלולים לפספס זמן יקר של שינוי ו וצמיחה והתפתחות. והסיבה השנייה היא שבאמת התערבות רב-מקצועית היא התערבות הטובה והיא עילה ביותר עבור הילדים האלה, והיא um, עושה שינוי ותורמת um, לשני הטיפולים. זאת אומרת, גם... Uh, אני כקלינאית תקשורת מפיקה המון מהטיפול במקביל עם מטפלת רגשית, עם פסיכולוגית, עם עובדת סוציאלית, שמסבירה לי ונותנת לי להבין את התמונה הרגשית של הילד, וזה עוזר לי לעשות את הטיפול שלי טוב, מדויק ומתאים יותר. וגם המטפלת הרגשית מפיקה הרבה מה, מהקשר עם הקלינאית תקשורת, שעוזרת לה, כמו שאמרנו קודם, להבין את היכולות של ה... של הבנת והבעת השפה של הילד, ולהתאים את השיח אה, ליכולות האלה, את השיח עם הילד. אז באמת העבודה במקביל, היא מאוד מאוד תורמת לשני הטיפולים, וגם כמובן להתקדמות של הילד. אוי, תמר, זה כל כך חשוב. ובאמת, אני חושבת על ילד שמגיע. לחדר הטיפול, ונמצא בתוך החוויה הטראומטית, שהרבה פעמים הילדים עדיין חיים בתוך נסיבות חיים מסכנות, בתוך טראומה, בתוך התעללות. מה, מה אפשר לעשות שהילד לא פנוי לטיפול, שהוא נמצא בכאוס, שהוא עדיין חי את הטראומה? זאת שאלה מאוד מאוד טובה, שהרבה קלינאיות תקשורת והרבה מטפלות ממקצועות הבריאות שואלות את עצמן. ואני זוכרת גם את עצמי כקלינאית תקשורת צעירה שעובדת במכון להתפתחות הילד. כשהיה מגיע אליי ילד כזה שהייתי קוראת בתיק שלו על רקע של טראומה ושל פגיעה, והיה נכנס אליי לחדר והופך את החדר וכולו אה, הפוך בעצמו, הייתי מיד אומרת, אוקיי, הילד הזה לא פנוי לטיפול שפה ותקשורת, והייתי מיד יוצרת קשר עם הפסיכולוגית או העובדת הסוציאלית ואומרת להם, תקשיבו, זה ילד בשבילכן, הוא לא פנוי לטיפול, קחו. תחזירו לו אותו את עוד שנתיים. Uh, והיום אני מבינה שזה לא ככה. ושהטיפול של קליני תקשורת uh, מאוד מאוד חשוב וקריטי דווקא ברגעים האלה. Uh, יש כמה דברים שאפשר לעשות, שבאמת uh, um, יהפכו את הטיפול uh, לטוב, מדויק, ויעזרו לו להצליח. Uh, אפשר ככה להעביר על זה קורס שלם, אבל אני אגע ממש בכמה נקודות קטנות. קודם כל חשוב לנו לזכור שהטראומה... היא חלק בלתי נפרד מהילד, והיא מגיעה איתו לחדר, והיא ממלאת את החדר, היא הפיל, הפיל שבחדר, ואי אפשר להתעלם ממנה. למרות שאנחנו קלינאיות תקשורת, אנחנו לא מטפלות רגשיות, אנחנו הרבה פעמים מרגישות שאנחנו לא יודעות מה לעשות עם הדבר הגדול והעצום הזה, ואנחנו מפחדות אולי להזיק או, או להחמיר. חשוב לדעת שאנחנו חייבות להתייחס אל הטראומה. זה חלק בלתי נפרד מהילד. אנחנו uh, לא צריכות לטפל בה, ואנחנו צריכות לתת לה הכרה. ולפעמים משפט אחד קטן שנותן תוקף והכרה למה שהילד עבר, ואומר לו, אתה באמת עברת משהו מאוד מאוד קשה, לילד או הילדה, כמובן, uh, עברת משהו מאוד מאוד קשה, um, וזה נורמלי, לילדים שקורה להם כזה דבר, זה נורמלי לחלוטין שקשה להם להקשיב, וקשה להם ללמוד, וקשה להם להתרכז, וזה בסדר, ואנחנו פה כדי לעזור. לפעמים המשפט הזה יכול לעשות שינוי משמעותי. לגבי הטיפול עצמו, יש כל מיני נקודות קטנות שיכולות לעשות את ההבדל. אנחנו יודעים שאצל ילדים שעברו התעללות ופגיעה, הדבר הבסיסי שנפגע זה הקשר, האמון במבוגרים. ולכן אנחנו הרבה פעמים נצטרך להקדיש הרבה זמן כחלק מה, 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 מהטיפול שלנו, לבנות את הקשר ואת האמון עם הילד או הילדה. אנחנו יודעים שבשביל שטיפול יהיה מוצלח, הוא תמיד ניסה על גבי קשר. יש קשר מיטיב מטפל, בין מטפל למטופל, ונצטרך להקדיש לזה לפעמים הרבה יותר זמן מאשר אצל ילדים אחרים. נקודה נוספת זה שהילדים האלה, אנחנו יודעים שטראומה פוגעת מאוד בוויסות. זה אחד הדברים הראשונים שנפגעים, אנחנו, זה די ככה ברור מאליו, ואנחנו נצטרך להשתמש הרבה באמצעים שיעזרו לילדים האלה להיות מבוסתים יותר. ובשביל זה אה, נעזר בקולגות שלנו, מרפאות בעיסוק, שיעזרו לנו להבין מה מתאים לילד ולצרכים שלו ולפרופיל שלו. ולמרות שזה כאילו לא ה-bread אה, and butter של קלינאיות תקשורת, אנחנו נשתמש גם באמצעי ויסות בתוך הטיפול. דבר נוסף שנפגע אצל ילדים שעברו פגיעה, וזה היכולת של, של האוטונומיה ותחושת המסוגלות שמאוד מאוד נפגעת, כי לקחו להם את זה, פגעו בהם. ואנחנו נרצה לתת להם את התחושה הזאת בתוך החדר, ניתן, נרצה לתת להם תחושה של הצלחה, של בחירה, של שליטה. ניתן להם הרבה פעמים לבחור. נעשה את הטיפול קצת אה, אה, פתוח יותר. הגבול, אמנם אה, הגבולות הם אה, תמיד חשובים, אבל אפשר לפעמים להגמיש אותם ולתת לילד תחושה שהוא מחליט, שהוא בוחר, שהוא מצליח ושהוא מסוגל, וזה יכול לעזור. וואי, תמר, אני חייבת לשתף אותך, שאני כל כך מתרגשת לשמוע אותך, כי אני עובדת סוציאלית, ואת ממש מדברת את הלחם ואת החמאה שלי. כאילו, את ממש ממחישה בדברים שלך, איך אנחנו באמת קהילה רב-מקצועית, שזה לא כזה רחוק לעשות את החיבורים האלה, אנחנו מדברות את אותה שפה. אנחנו גם, כאילו, כעובדות סוציאליות, אמון, תוקף ונראות, ויסות. מסוגלות ולתת לילד לבחור, אנחנו ממש מחזיקות את אותו בסיס ערכי. נכון, וזה... ובגלל זה כל כך חשוב שאנחנו כל הזמן נהיה בשיח ונדבר. והעבודה הרב-מקצועית באמת כל כך חשובה. אני מסכימה איתך, <אח> יש לנו <אח> כל כך הרבה מה ללמוד אחת מהשנייה לטובת הילדים. את נותנת לנו הצצה למרחב הזה שבו במפגש עם הילד או הילדה, את פוגשת את הטראומה, את הטראומה החיה. תני לנו הצצה לתוך המפגש הזה. הייתה פעם אה, ילדה שטיפלתי בה, ילדה אה, שעברה פגיעה מינית, והיא הייתה מגיעה אל החדר, היא הייתה ילדה נבונה מאוד, והייתה מגיעה אל החדר הפוכה. היא הייתה נראית ממש מנותקת. בת כמה? היא הייתה בת אה, עשר בערך. Mm. אה, היא, היה לה מאוד מאוד קשה להתרכז, וזו גם התלונה שהייתה בבית הספר. היה לה מאוד קשה להתרכז, והרבה פעמים היה נראה משהו מנותק בשיח שלה. היא הייתה מדברת על חדי קרן ועל ממתקים, וכאילו לא נמצאת בה כאן ובעכשיו. וכל פעם שניסיתי במשחקים ובהומור, זה כאילו התקרבתי כמעט, אבל לא ממש. ואז הבנתי שאני צריכה לפנות אל הטראומה שנמצאת פה בחדר, כי היא זאת שבעצם חוסמת ומפרידה, ולא מאפשרת לילדה הזאת להתפנות אליי, וכמובן שבתיאום... עם המשפחה ועם המטפלת הרגשית של אותה ילדה, בנינו ממש אה, משפטים שאותם אני אוכל אה, להגיד ולהשמיע על הילדה. ובאמת, אמרתי לה שאני יודעת, אני יודעת מה קרה לה, אני יודעת שזה קשה מאוד ושאסור שיקרו לילדים דברים כאלה. ואמרתי לה שזה ממש בסדר שקשה לה להתרכז בחדר, ואני מבינה. ואני פה כדי לעזור לה להצליח יותר. להתרכז ולהגיד את הדברים שחשובים לה ולהסביר את עצמה. אני לא אגיד לך שזה היה שינוי של 180 מעלות, אבל זה בהחלט היה שינוי משמעותי שהוביל אותנו אה, לעבודה על המטרות הטיפוליות, השפתיות שלנו, ועזר לילדה הזאת לעשות שינוי מאוד משמעותי, וגם למשפחה. וואי, תמר, את יודעת, הסיפור הזה שלך לוקח אותי לכל המקומות בשיחה שבהם אמרת כמה אנחנו בכלל. בכל נשות המקצוע מכל הדיסציפלינות, אבל גם בתחום שלך, של קלינאיות תקשורת, יש פחד לראות את הטראומה, יש פחד לגעת בה, יש פחד להזיק, נכון? שאנחנו רואות את הטראומה, ובעצם נתת לנו הצצה לפרקטיקות ש, שבהן את רואה את הטראומה, נותנת לה מקום, ואת לא מייצרת אסקלציה, את לא פוגעת. איך, איזה פרקטיקות, איך את יכולה להמשיג את זה עבור המאזינות והמאזינים שלנו, שמפחדות מהנגיעה בטראומה, שמפחדות מלייצר החמרה? זה, זה באמת מפחיד, אה, לא אפשר להכחיש, אבל צריך הרבה אומץ וצריך לדבר כל הזמן ולהתייעץ, ויש תמיד אנשים שיעזרו לנו איך לעשות את זה נכון. זה, בסופו של דבר זה לא מאוד מורכב, אנחנו צריכים לתת תוקף לזה שקרה לילד משהו. לא צריך לדבר על פרטי האירוע ולהיכנס לדקויות, לתת תוקף לזה שקרה משהו קשה. ו... זה עושה הבדל, זה עושה שינוי. תמיד, תמיד, אם יש חשש, אם יש התלבטות, אם לא יודעים, פשוט להתייעץ, ותמיד לזכור שהשיח הזה גם צריך לבוא בהסכמה. עם המשפחה, עם מי שמטפל בילד, כחלק מעבודת צוות. אי, זה כל כך חשוב. אנחנו, הרבה פעמים כשאנחנו מסתכלות על סיפורים של בוגרים שעברו פגיעות בילדות, הם כל הזמן מספרים לנו על מחלת הוואקום שיש במערכת שלנו, נכון? שבכל מערכת, כאילו, ראו בהם רק זהות אחת או רק חלק אחד, ואת באה ומדברת פה על חזון שרואים את כל המימדים, את כל הזהויות, את כל החוויות, ונותנים לזה מקום, מקום מותאם, עם מינון מתאים, לא לוקחים את הפוקוס מהטיפול השפתי, אבל כן רואים את הפגיעה ונותנים למקום. כן, בהחלט, אני מסכימה לגמרי, זה כל כך חשוב. מדהים, מדהים, תמר. ואנחנו ככה נמצאות לקראת סיום השיחה שלנו. אני חושבת על המאזינות והמאזינים אה, שנחשפו לעולם הזה, או שהדברים שאמרתם כבר שמעו אותם, אבל עכשיו הם עוד יותר יושבים להם חזק יותר בתוך עמדות ותפיסות. עם איזה מסר היית רוצה להשאיר אותם? אז כמובן שהמסר החשוב ביותר, שככה אמרנו אותו כמה פעמים, אבל... תמיד אפשר לחזור. עבודה רב-מקצועית. עבודה רב-מקצועית ושיח בין אנשי המקצוע השונים, למרות שהעבודה שלנו עמוסה וקשה, ולא תמיד יש זמן. אבל לפנות את הזמן כדי לדבר אחד עם השני ולחשוב ביחד על הילדים, זה כל כך כל כך חשוב. ולאחיותיי למקצוע, אני רוצה לומר, לא לפחד. לא לפחד מה, מהטיפול בילדים נפגעי תעללות והזנחה. לדעת שהטיפול שלנו חשוב, תורם, וכמובן שצריך ללמוד ולהתמקצע ולדעת, אבל אנחנו לגמרי, לגמרי יכולות לעשות את זה, ולהיטיב עם הילדים. Uh, לזכור תמיד שילד שעבר פגיעה, הטראומה היא חלק ממנו, ואי אפשר לטפל רק בחלק הבריא שלו. תמיד תמיד צריך להתייחס גם להיבטים האלה. Uh, לדבר, להיות בשיח. Um, ומסר נוסף וחשוב מאוד זה למטפלות הרגשיות, למטפלות, לפסיכולוגיות, לעבודות הסוציאלית, לזכור תמיד לפקוח עין גם על ההיבטים ההתפתחותיים של הילדים שבהן הן מטפלות. אוי, תמר, תודה רבה על הדברים הבהירים והחשובים ועל החזון הזה שאת מביאה לפה היום. תודה רבה שהיית איתנו. תודה שהזמנתם אותי. תודה רבה, ותודה לכן ולכם שהאזנתן. אנחנו נשמח אם תדרגו אותנו בספוטיפיי ובאפל פודקאסט. פרקים נוספים של זמן ילד ניתן למצוא בכל אפליקציות ההסכתים ובאתר מכון חרוב. תודה רבה לחברת שמע על ההקלטה והעריכה. אני כרמית כץ, להתראות בפרק הבא.